אנחנו הולכים לדבר היום על לדון בשאלה במי להצביע לבחירות. האם להצביע לאלה או לאלה או לאלה? שאלה שאני נשאל בימים האחרונים פעמים רבות. כבוד הרב, לא מצא אחרי בעיניים מה שאלה עשו. האם להצביע לאלה? כמה מיני שאלות. וכמובן שאני לא הולך להגיד לכם איזה אותיות יהיו על הפתק שתצביעו, אבל כן אני אגיד לכם דבר מאוד משמעותי. אל תחשבו שמערכת השיקולים של הנהגת ממלכה היא אותה מערכת שיקולים של של התנהגות בחיים פרטיים שלנו. זה על פי תורה, יש בזה דרכי תורה, אבל אלה דברים שאם היינו מתנהגים ביום יום שלנו, אתה אומר, זה לא ראוי, לא נכון, לא מתאים. ואני מציע לך לפתוח מלכים א', פרק ב', ולקרוא פרק שיעשה לכם קצת בטן. ובכוונה. פרק שאני זוכר שכשלמדתי אותו פעם ראשונה, נעתי בחוסר נוחות על הכיסא. פט, די בט. והקרבו ימי דוד למות, והצב את שלמה בנו למור, אנוכי הולך בדרך כל הארץ, וחזקת והיית לאיש. וכאן זה הציווי, ציווי לשלמה, איך מנהיגים מלוכה, כן? אז כמובן אמרו לה בהתחלה, ושמרת את משמרת אדוני אליך, הלכת בדרכיו, לשמור חוקיו, מצוותיו, משפטיו, עדותיו. ככתוב בתורת משה, למען תזכיר את כל אשר תעשה וכל אשר תפנה שם. למען יקים אדוני את דברו אשר דיבר עליי לאמור, אם ישברו בניך את דרכם לכת לפניי באמת וכל לבבם ומכל נפשם, לאמור לא יקחת לך איש מעל כיסא ישראל. וכאן, למרות האיסור שכתוב בתורה על לא תיקום ולא תיטור, פתאום דוד מתחשבן עם יואב, וגם אתה יודעת את אשר עשה לי יואב בן צרויה, אשר עשה לי שני שרי צבאות ישראל, לאבנר בנר ולהמסע ביתר וירגם, וישם דמי מלחמה בשלום, ויתן דמי מלחמה בחגורתו של מותניו ובדלו של ברגליו, ועשית כחוכמתך ולא תרד סבתו בשלום שאול. يعني כן יואב בן צוריה שהיה שר הצבא ויש לו הרבה מאוד זכויות, נכון? היו לו כמה תקלות עם חמורות, עם אבנר בנר והבסע בן יתר, שהם היו שרי צבא שנמונותם קצת הייתה מוטלת בספק, נכון? הם היו בהתחלה, אבנר בנר לכל הפחות היה שר צבא אצל שאול, לא תורד סבתו בשלום שאול, תחפש אותו במילים אחרות, כן? תחפש אותו. ולבני ברזלי הגלעדי, תעשה חסד והיו בוכלי שולחניך, כי כן קרבו אליי בברוכי מפני אבשלום אחיך. הם, בסדר. והנה עמך שמעי בן גרה, בן הימני, מבחורים, והוא כלילני כלילני מרצת ביום לכתי מחניים, והוא ירד לקראתי ירדן, וישבה לו ודוני למור, עם המתחה בחרב, ואתה אל תנקהו, כי איש חכם אתה. אז יש חכם אתה. תחפש אותו. תמצא. וידעת אשר תעשה לו, והורדת את צבתו בדם שאול. וישכב דוד עם אבותיו, ויקבר בעיר דוד. עכשיו רגע, מה זה הדבר הזה? למה התנהלות הזאת? אם שמעי בן גרה לא בסדר, תהרוג אותו בשעה שאתה בורח ל... בורח למחניים. לא התאים לך באותו רגע. כשאתה חוזר והוא מקבל את פניך ומשחק אותה אפילו אוהביך, אז אתה הרג אותו. לא, אתה לא הרג אותו. אז אתה, למה אתה מצווה את שלמה להרג אותו? אני אחפש אותו. ואת יואב. מה הטעם?
מה זה? שימי מרד במלכות, אז למה דוד לא הורג אותו? ממה נפשך, כן? התשובה היא, נדמה שבהמשך, כששלמה עושה את זה, אז כתוב, ותיקון מלכותו, כן? זה? הנה, תסתכלו פסוק פרק ב' בסופו. כתוב ששלמה עושה את זה. כן? פסוק למד ד', בניה בן יהודה הורג את יואב. ויעל בנויה בן ידה ויפגע בו בימיתו ויקבר בביתו הנדבר, כן? ובפסוקים אחר כך הוא מזהיר את שמעי שלא יצא מירושלים, כן? והיה ביום פסוק למזיין, והיה ביום צאת חיים ועברת ידך על כדרון, ידוע תדע כי מות תמות, דמך יהיה בראשך, כן? ובהמשך כתוב ששמעי לא עומד ב... בדבר הזה, כי זה קשה. מה זה לעבור נחת קדרון? כולם חופשיים, הוא חופשי. כן? עבר את נחת קדרון, ואז הוא קורא לו, והמלך שלמה ויצא המלך את בניו, ויצא ויפגע בו בימות, והמלכה נכונה ביד שלמה. מה זה איסור מוזר הזה? מה זה? מה זה איסור מוזר הזה? אל תבוא. סוג של מעצר בית כזה. כן, אני מפחד מההשפעה שלך. אם אתה, אם שמי הוריה רבו של שלמה, כן? אז הוא בתור רבו של שלמה, מה הוא אומרת? שהוא, יש לו השפעה גדולה. הוא הביא... כשהוא בא לקבל את פני דוד, הוא בא עם 1,000 איש. עכשיו, זו סיטואציה מאוד מסוכנת. הרי דוד חוזר ממחניים, כן? טבעי הדבר שהוא ינקום בשמעי. הוא זרק עליו אבנים כשהוא בורח. עכשיו שהוא חוזר, אמר לו, צא איש אדמים. כשהוא חוזר, הוא... אם הוא רוצה שתיקום מלכותו מאוד, הוא רוצה להרוג אותו. ממש מורד במלכות. שמעי בא איתו, בא עם 1,000 איש, כל 1,000 איש האלה למעשה בסכנת מה, וכאילו מה, אתם הולכים עם הבוגד? ונכה, אוי לרשע, אוי לשכנו. אם הוא צריך להביא 1,000 איש, כנראה שהייתה לו השפעה גדולה של אנשים שהם, שהוא רצה איתם כאילו לחלוט את פני דוד, אבל הם לקחו סיכון רציני. ובכל מקרה, הגמרא אומרת שהתוצאה הייתה, זה הפסוק שאחר כך, פרק ג' פסוק א', והתחתן שלמה את פרעה במלך מצרים, ויקח את בת פרעה. הגמרא אומרת, כל עוד ששמעי בן גרה היה קיים, שלמה לא העיז לשאת את בת פרעה. הרג את שמעי, נשא את בת פרעה. זאת אומרת, יש פה סיכון גדול. סיכון גדול. שנשא שלמה את בת פרעה, למעשה, באותו רגע כבר מוטט את הממלכה מבחינה רוחנית. מה? כן, מאץ גבריאל, קנה בים וכו'. אבל זה ציווי של, של, של דוד. למה דוד אומר את זה? כי הוא, הפסוק אומר, הנה, תראה מה קרה. מיד אחרי שהוא הורג את, את שמעי, והמלכה נכונה ביד שלמה. זאת אומרת, שמעי היה עושה לשלמה, עכשיו, מה הסבר? למה? הסבר המפורסם אומר, דוד... היה מבוסס, חזק, ידע איך להתמרן עם שמעי, יכל, בוא נאמר, יכל להכיל אותו. אמר, אם אני יכול להכיל אותו, למרות המחיר היקר, אני מוכן להכיל אותו. כי יש תועלת לשמעי. שמעי היה תמיד חכם עצום. נכון שהוא קורא לדוד איש אדמים, אבל... יש לו השפעה חיובית שהוא מצליח
למנוע, בוא נאמר, את שלמה בני מלאכתו. אז אני יכול להכיל אותו. יואב בן צוריה יש לו מעלה. יואב בן צוריה יש לו הרבה מעלות. כן? אבל יש לו גם הרבה סכנות. הוא אגרסיבי מדי, קנאי מאוד. קנאי מאוד לבית דוד. קנאי מאוד לבית דוד שהוא מסוגל לחרחר מלחמות עם בית שמי. זאת אומרת, יש פה למעשה אנשים משני צידי הקשת. נכון? מצד אחד, משפחת צרויה, שהיא משפחת דוד, כן? הם הרי משפחה שלו. שהם קנאים למלכות בית דוד, ולכן הוא הורג את אבנר בנר. הוא אומר, מה אתה מכניס לפה את... למתכל אתה מכניס את האנשים שהם היו פה אויבים שלך? ודוד אומר, כן, אני מכניס אותם, כי אני רוצה לכלול את מלכות בית שאול בתוך מלכות בית דוד. כי יש לה תרומה עצומה לבית, לממלכה. גם מפיבושת, למדנו בעבר, תרם תרומה עצומה. הוא היה רבו של דוד, נכון? כמו ששימי היה רבו של שלמה. שניהם אותה משפחה, שניהם אותו בית מדרש, שניהם מסוכנים. אבל שניהם תורמים הרבה, ודוד יכל לתמרן. אבל כאן דוד אומר לשלמה, אתה צעיר. עם כל חוכמתך, אין לך את אותה עוצמה. אין לך את אותו אמון. ואתה לא יכול להכיל אותם. ואם תשאיר אותם, בלי שתשים לב, הם חכמים ממך. הם חכמים ממך, והם חזקים ממך, והם יתמרנו אותך. אם זה משפחת יואב בן צרויה, אז הם יתאמנו אותך למלחמה עם בני שאול ובני בנימין, בני יוסף. ואם זה שמי בן גרה, אז הוא יעשה את זה מהכיוון השני. לא נעים? אין ברירה. כשאתה בוחר מלך, אתה לא בוחר אותו מה שנעים לך, ומה שמתאים לך, ומה שמתוק לך. מלכות, יש לה כללים אחרים. דיני מלכות הם תקיפים מאוד. יש ביטוי שמביא אותו הספורנו בהקשר של מלכות. דיברנו על זה בעבר, אתם זוכרים, כתוב בתר. יתרום, נותן עצה למשה ואומר לו, קח לך אנשי חיל, ירא אלוקים, אנשי אמת, שונא בצע, ומשה לוקח רק אנשי חיל. אז אומר השטפורנו שם, חיפש גם וגם ולא מצא, שילוב של אנשי חיל וירא אלוקים, לא מצא, אז יעדיף לקחת אנשי חיל שאינם ירא אלוקים, אשר ירא אלוקים שאינם אנשי חיל. ואתם זוכרים את הביטוי שהוא מביא שם? ביטוי שהוא אומר, כל תלמיד חכם שאינו נוקם ונותר כנחש, אינו תלמיד חכם. אז גם נותר, גם נוקם, גם נותר, גם נחש. לא מצאו מילים יותר קשות? זה כאילו, מה? אז הוא אומר, מה הכוונה? הוא הביא את זה בהמשך, בהקשר של ההנהגה. אתה לא יכול אנשים שינהיגו את העם, אנשי חיל, שאמורים להנהיג את העם, שהם לא נוקמים ונותרים כנחש. אבל התורה אומרת לא תיקום ולא תיטור. אז מה זה, אז למה הגמרא אומרת שאני צריך תמיד חכם שנוקם ונותר כנחש? ודווקא הוא יכול להיות סוג של הנהגה. כי לא מדובר פה בנקימה ונטירה ברמה אישית. כמו שדוד לא נוקם אותו ברמה אישית. אלא נקימה ונטירה ברמה הנגתית. כשאתה בא להנהיג, אז בהנהגה יש, הנהגה ציבורית יש נקימה ונטירה. מה זאת אומרת יש נקימה? כל מערך האימה, או כל מערך ההרתעה, של מדינת ישראל, בנוי על נקימה ונטירה.
הנה אתמול החמאס ירה שלוש רקטות, אז היום צהל מפגיז כמה וכמה מטרות. למה מפגיז גם מטרות? אז זה לא על אשר אותה רקטות, אתה מפגיז להם את המטרות, אתה מפגיז משהו אחר, כן? יש לך בנק, בנק מטרות, כבר שמת עליהם את הכוונת שלך לפני חודשיים, כן? אז אם הגיע להם מכות, תן להם מכות. למה אתה מחכה? ואני מחכה לרגע שמתאים. למה? לחכות את הרגע שמתאים. כי אני רוצה להסביר להם. דיר בלקום. אתם תעשו ככה, סגור לכם את הברז הזה, סגור לכם את הברז ההוא, סגור לכם את הברז הזה. זה בנו על נקימה ונטירה. זה בנו על נקימה ונטירה. ואם זה לא היה בנו על נקימה ונטירה, זה לא היה עובד. וכל מערכת היחסים בין מדינות בנויה על נקימה ונטירה. אתה אומר, רגע, אבל אני למדתי, לא. אז כנראה שיש כללים אחרים להנהגת מלוכה. לא לחינם, הגמרא אומרת, גדולה נקמה שניתנה בין שתי אותיות, שנאמר על נקמות השם, וכולנו מכירים את ה... וכל, ולא רק דפים של היום, אלא זה... פחת השבוע של היום. מה זה פחת השבוע? כל פחת שלח, מה זה פחת שלח? נקימה ונטירה. אתם הטבעתם את ילדי ישראל ביאור, מתי זה היה? לפני כמה שנים הטבעו את ילדי ישראל ביאור? זה צריך להיות... 80. מה? 80 שנה בערך. נכון? לפני 80 שנה אתם הטבעתם ילדי ישראל ביאור? עכשיו, אתם תכנסו לים סוף. תגיד, לפני 80 שנה, זה לא אני הייתי, זה היה אבא שלי בכלל. זה היו תאהבות על בנים, בנים לא עבדו על אבותם, מה זה הדבר הזה? על זה נאמר, גדולה נקמה שניתנה בשתי אותיות, במערכת ציבורית, הכללים הם אחרים. הם לא הנחמדות. יש לך את המטרה, המטרה היא לתקן עולם. זה גמרא אומרת את זה, למשל, על קריאת ים סוף. טוב שבגויים הרוג, נכון? אם מישהו יגיד משפט כזה, עוד דקה, הרפורמים עותרים לבגץ, גזענות, גבעד, הסתה, נכון? אז התוספות הזה אומר, בשעת מלחמה. מאיפה לומדים את זה? ראש מביא את זה, משירת הים, נכון? שבשירת הים כתוב שיש שלושה מדרגות, רשעים, בינוניים, צדיקים, כל אחד קיבל את העונש שלו בצורה אחרת. ואיפה לומדים את זה? שכתוב שכל הירא את עבדי השם מעבדי פרעה, הניס את עבדיו, את עבדיו את מקנהו הביתה, ומי שלא ירא דבר השם ישאיר אותם בשדות. זאת אומרת, מאיפה היה סוס ורכב למצרים? מאלה שהיו יראים את דבר השם, כן? אבל מה זה, היו יראים את דבר השם, כשהם נוגע לרכוש שלהם, אז היו יראים את דבר השם. כשהם פחדו שהסוסים שלהם ימותו, והייתה עזרה של מכת ברד, אז הם הכניסו אותם לתוך המכלאות שלהם, נכון? אז היו כאלה שלא יראים את דבר השם, אפילו כלפי הסוסים שלהם. אבל הם לא יראים את דבר השם ביחס לעם ישראל. שבוע לפני כן אמרת להם, קומו צומו מתוך מי ותוך מותם, רודפים אחריהם. לכן ענה, טוב שבגויים הרוג. אומר, תעשו בשעת מלחמה. מה הפירוש בשעת מלחמה? אז תחליט, מה הכוונה? הכוונה היא שבשעת מלחמה, אתה לא שופט אחד-אחד. יש במלחמה נהרגים בלתי מעורבים. וגם השמאלני שבשמאלני, שדואג שזה, גם הוא מבין את זה. זאת אומרת, באיזה מלחמה לא נהרגים בלתי מעורבים? אין בעולם, לא היה בעולם מלחמה כזאת בעולם. וגם ישראל, שהיא מתאמצת לא להרוג בלתי מעורבים, כן? היא בסוף אומרת, טוב, באחוזים נהרגו 70% מעורבים ו-30% בלתי מעורבים, זה מידתי וזה הגיוני וזה בסדר וזה גם עובר את גדולי השמאלנים.
איך, למה זה עובר? כיוון ש... מה? בשעת מלחמה, כללי הצדק הם כללים שונים. אם תחיל את כללי הצדק של היום-יום לכללי מלחמה, יהיה בעולם עוול פי מיליון יותר גרוע. אם אתה תתנהל מול אנשי החמאס, בעדים והתראה, ועל פי שניים עדים יקום דבר, וכן לזה הדרך, כללים שהם אמיתיים ונכונים, כן? הם יפגעו בחפים מפשע, באנשים, נשים וטף, בלי סוף. אם אתה תתנהל מול סוריה, באותם כללים, דאעש ייכנסו לישראל והם יאנסו, ישחטו, יבזזו, ישרפו, יתעללו, יעשו כדרכם, כמו שהם עשו בחברון, בתרפ"ט. אתה לא יכול להתנהל מולם באותם כללים. כללי מלוכה אינם כללים של יום-יום. יש כללים. זה לא שאין כללים. יש כללים. יש כללים. מלך דן ודנים אותו. אין מציאות שמלך לא דנים אותו. מלך דנים אותו. כן? ולכן הוא גם דן. ואותם המלכים שנאמר עליהם שלא דן ולא דנים אותו, אלה מלכים שהם לא מוכנים לקבל עליהם עול מלוכה, כמו שהגמרא אומרת שם, מלכי ישראל שלא מוכנים שישפטו אותם. שהם לא בא... מה, אנחנו מעל החוק. מי שמעל החוק, לא יכול גם לשפוט. לא דן ודנים. שנאמרת כששו וכושו, הגמרא אומרת בסנהדרין. אבל זאת מציאות שאנחנו אמורים להבין אותה. יש פה איזושהי התנהלות של מלוכה שהיא שונה. ומי שבא ואומר, אני בחיי היום-יום שלי מתנהג בצורה כזאת. הפוליטיקאי הזה לא התנהג בצורה הזאת. כן? אז בעיניי הוא פסול. הוא טועה. למה הוא טועה? מכיוון שהכללים הם לא אותם כללים. לא אותם כללים. זה לא אותם כללים. אתה לא אמור להתנהל באותם כללים. יש פסק דין, שאני לא בטוח שאני מסכים איתו, אבל יש פסק דין כזה, של בית משפט, שאומר שלא חייבים לקיים הסכמים פוליטיים. יש פסק דין. פסק דין של בית משפט. הסכם קואליציוני, כן? שאומר, עשינו הסכם, אני שנתיים, אתה שנתיים, תתפטר, כן? עבורים שנתיים, העולם מתפטר. מה אתה לא מתפטר? אתה אמרת לבית משפט. אני אומר, אין שום הכרח לקיים הסכמים קואליציוניים. למה? זה נשמע הזוי, לא? זאת אומרת, למה לא? מה, זה לא הסכם אחר? כמו, קנית דירה, אתה עושה הסכם, תשלם אותה. עושה הסכם, אתה לא משלם את ההסכם. למה אתה לא עובד בהסכם? עכשיו שתבינו, אני אומר לכם, אני בחיים מדי פעם נמצא באיזשהו סוג של גישור בין פוליטיקאים כאלה ואחרים, זה דבר מאוד מצוי. בוא נאמר, אני חושב יותר הסכמים קואליציונים לא קוימו מאשר הסכמים קואליציונים קוימו. למה זה? כאילו, מה החשבון? אומר ה... נכון שאתה לא נעים לשמוע את זה? תגיד את האמת. לא נעים לשמוע את זה. נכון שאתה נעים לשמוע את זה? עוד בא לך להצביע. לא בא לך להצביע עכשיו. אני בסוף אתן לך, שכנע אותך להצביע. להצביע, לטבול ולכת להצביע. לטבול לפני, לא לטבול אחרי. לטבול בים. למה זה? כי אותו אחד שהוא לא מקיים כתב את ההסכם הקואליציוני, הוא אומר, תראה, אני מייצג פה את עצמי, אני מייצג את השלוחים שלי, כן? אם הכוח כעת בידי שאני יכול לא לקיים את ההסכם, אני מייצג את השלוחים שלי. כוחך ירד, הכל פה כוחנות. לא נעים, אה? לא נעים. מה? איפה יש מקום שכתוב את החוקים שיש להם מלוכה? איפה מה? איפה כתוב את החוקים שיש להם מלוכה? איפה כתוב את החוקים שיש להם מלוכה? כתוב, מלך פורץ לו גדר ואין להם מלכים בידו.
מה זה מלך פורץ לגדר? זה עושה לו. זאת אומרת שאין לו. יש גם הגבלות המלך. ברור שיש הגבלות המלך. מכיוון שהוא פורץ לגדר, הוא חייב ללכת עם ספר תורה כמו תפילין כל הזמן. והגמרא אומרת, על ליבו הקפידה התורה. שהלב שלו, ולאסור לבבו, שהלב שלו יהיה נקי. אין שלא יהיה שום אינטרס אחר. לכן לא הרבה לו סוסים, ולא הרבה לו נשים, ולא הרבה לו כסף וזהב. שיהיה ממוקד. שיהיה ממוקד. מנה שיהיה ממוקד. הוא צריך להיות נקי. כל המלאכים שאנחנו מכירים היו נקיים? לא. אין כמה שלא. נכון? בוא נאמר, הרוב שאנחנו מכירים, לא היו כל כך נקיים. אבל זה אתה אומר, חזרה מלכות לישראל יותר מ-200 שנה, שבזה אתה עושה את חנוכה. זה לך מתתיהו ואת יהודה ואת יונתן, ואחר כך, לא משהו, ועדיין מלכי ישראל. שהם פי מיליון עדיפים על מלכי אומות העולם. אני זוכר ששנים היה לי קושייה, 200 שנה שהרמב״ם אומר, על מלכות חשמונאי, כולל בתוכו את הורדוס. הורדוס? על זה אתה עושה את חנוכה? על הורדוס? הורדוס זה שערוריה. אבל הורדוס שהוא שערוריה, הוא דובדבן לעומת הרומאים שבאו אחר כך. כאילו, מה האופציה? או הורדוס, או טיטוס. טיטוס שחט מיליונים באכזריות שאין כדוגמתה. טיטוס הרג מאות. הורדוס הרג מאות. תגיד מה, אז בגלל שהורדוס הרג מאות והוא הרג... כשחכמנו אמרו, אנחנו מעדיפים את הורדוס על טיטוס. מעדיפים את הורדוס על היוונים. ועל זה אתה אומר תודה. על הרבי מיעוטו? כן, על הרבי מיעוטו. אני אבחר ברבי מיעוטו. שמעת? אל תגיד, אני בוחר רק ברב אייל. אני אבחר ברבי מיעוטו, יעשה על זה הלל. אני אבחר ברבי מיעוטו, יעשה על זה הלל. אחרי להגיד הזה הלל ביום עצמו. כן. אני בוחר רק ברב אייל. אתה לא בוחר רק ברב אייל. הלוואי, נגיע ליום שנגיע לבחור רק ברב אייל. אנחנו בוחרים במצב הנתון, אני לא חושב שהיום זה מישהו משתווה להורדוס, להבדיל, כן? אבל אם יש לי את הורדוס מול טיטוס, אני בוחר בהורדוס. יש לי הורדוס מול יוון, אני בוחר בהורדוס. אני מודה עליו שהוא קיים, ולא טיטוס. אנחנו התפנקנו, לא יודעים מה זה טיטוס, ברוך השם. אנחנו עוד זוכרים. זוכרים? ואם אתה מסתכל על ההחלטה של הקדוש ברוך הוא, להאריך אפיו כלפי נגיד אחאב. יש שם סיפור ארוך, נכון? בין אחאב לבין אליהו הנביא, בבית חיאל בית האלי, נכון? כשחיאל בית האלי בונה את יריחו, אז הוא בונה אותה, ותוך כדי שהוא בונה אותה, מתים כל הילדים שלו, נכון? בבחורו יסדנה, בצעירו יציב דתיה. הולך אליהו, מה מספרת? הולך אליהו הנביא לנחם את חיל בית האלי, כנראה שהיה אדם רציני, כן? בונה עיר בארץ ישראל, את יריחו, כן? מתיישב רציני. הולך לנחם אותו, פוגש, שמע את אחאב, אומר לו, אחאב, מה אתה חושב? שזה בגלל כללה של יהושע, שהוא... הבנים שלו מתו? אני מניח שאליהו לא אמר מילה, נתן להבין שכן. אז הוא אמר לו, איך ייתכן שמה שאמר התלמיד מתקיים, דהיינו מה שאמר יהושע מתקיים, ומה שאמר משה לא מתקיים. הוא אמר שאם אתם תעבודו עבודה זרה, ועבדתם הרם על הארץ הטובה אשר אתה. נכון? ויורד גשם, וכל הכלמים מלאים מים. אז זה לא, זה במקרה.
זה שמתו בניו של חייל בית אלי, זה מקרה. כי לא ייתכן שמה שמשה אמר יתקיים, לא מתקיים מה שיהושע אמר מתקיים. אליהו הנביא אומר, חי השם, לא ירד גשם כי אם לפי דברי, באמת הגשם נעצר, נכון? בקדוש ברוך הוא מקפיד עליו קצת. הוא אומר לו, למה קדוש ברוך הוא מקפיד עליו? אליהו צודק. למה השם מקפיד עליו? יש פה חילול השם מטורף. עומד אחאב, מטיח דברים כלפי מעלה. אומר אליהו, אני לא חושב קידוש השם עכשיו, לא רואה לכולם מה זה השם האלוקים. למה השם מקפיד עליו? כי אומר הקדוש ברוך הוא, עדיף יחאב מאשר נבוכדנצר. ואחאב אולי התיישר בסוף. זה הסברה. נכון שאחאב הוא לא טוב, ולכן בסוף אליהו רץ לפניו. אבל אם יש לי את הברירה בין אחאב לבין הפלישתים, בין אחאב לבין מדיינים, בין אחאב לבין סיסרא, בין אחאב לבין בין בן גוריון לבין הבריטים, מה ההשוואה בכלל? מבן גוריון, גזר פאות. נו, ומהבריטים מה? גידלו פאות. תלו אנשים, מה הם גורים עשו? עצרו עלייה. כמה אנשים מתו בגללם כדי שלא יכולו לעלות לארץ בזמן לפני מלחמת העולם השנייה? כמה אנשים נהרגו בגללם? אוניות טבעו בגללם. מאות אנשים טבעו בגללם. כמה אנשים הגלו מהארץ? כמה אנשים פה בצפת נהרגו בגללם? עדיף לבן גוריון מאשר הבריטים. עם המעלות שלו והחסרונות שלו. אז אנחנו כולנו מצביעים לבן גוריון. לא, זה כבר לא רלוונטי, כבר לא זה. כן. אבל לא בדברים שנשאו, לא בדרך הישר. לא יבוא מזה איזה ישועה, לא יבוא מזה איזה גדול. כאילו, אפשר קמבן, הכל, אפשר... למה אתה קמבן? הכל, בשביל להביא כאילו עוד איזה מנדט או שתיים. אבל שני זה מה שאנחנו רוצים. אני לא רוצה, לא. או לעשות מערכים של גאולה. אחי, יש לך ביקורת אחת? על מה שאתה יודע אחד, אני יודע מאה. בסדר? מאה ביקורה. מאיפה למקר את המשפט הזה? מאה אבא שלי. שמע סיפור. מה יישא שהיה, כך היה. ממי? מהרב אליהו. מה יישא שהיה, כך היה. סיפור. מה יישא שהיה. כל יום, בשעה 11 וחצי בערך, הרב היה גומר את קבלת קהל שלו, נכנס למטבח לשתות קוסטי עם אמא שלי. בסדר? שותים קוסטי, מדברים על מה שהיה. ומדי פעם אנחנו הילדים היינו גם שותים שם קוסטי. מצוטטים. מצוטטים. ואמא אומרת לאבא, היה אצלך היום השר פלוני. אומר לה, כן. היא אומרת, איך קיבלת אותו? הרי הוא עשה א' וב' וג'. והרב מחייך ואומר לה, את יודעת א', ב' וג', ואני יודע, די, תהי בבב, שאת לא יודעת. רק זה עשה לנו משה. יש לו עוד הרבה חסרות שאת לא מכירה אותן. אז מה הפתרון? שאני לא אקבל אותו? שיעשה גם זין, ח' וט'? מה הפתרון? אם פתרון הוא לחזק אותו, ולקרב אותו, ולגרום לו שיעשה פחות רע, בסוף הוא מנהיג, ויש לו דברים חיוביים ודברים שליליים. וזה הכיוון. ויש לי עוד מעשה שהיה, אנחנו שבוע שעבר היינו בהילולה שבא בסלי, אני אספר לכם סיפור שקשור להילולה. שתי סיפורים יש לי. אחד, פעם היינו בהילולה שבא בסלי, היה שם אחד, שר בממשלה, לא משהו. וכולם ידעו שהוא לא משהו. אז כל אחד אמר לו שלום, כמו שאומרים שלום בתשעה באב. פנים נפולות כאלה, וזה. והוא הרגיש, כולם מקבלים אותו בסוג של מאור פנים כזה. וגם אני ראיתי אותו, אמרתי, מה הוא עושה פה עכשיו? בא לקושש קולות. אמרתי לו שלום כזה, של תשעה באב.
והרב אליהו, אבא, ראה אותי, אמר לי ככה, אומרים שלום. אני מספר את הסיפור הזה קצת בושה, כן? טעיתי. הבנתי שטעיתי, הלכתי צעד אחורה, באתי צעד קדימה, אמרתי לו, כבוד השר, איזה טוב לראות אותך, ברוך הבא, זכות הצדיק תגן עליך. בירכתי אותו כי נהייתי בבא סאלי לרגע. עשיתי את זה, מה שנקרא, בקבלת עול. ככה אומר חבדניקים. קיבלתי עליי עול. עשיתי אבל עם כל הלב. והשר הזה שככה חטף עד שהוא הגיע אליי, ים של חיצים קטנים כאלה, לאט לאט הוא מפשיר ומחייך וצוחק ושמח, ופתאום מחוייך קצת. למדתי לקח. אבא גם סיפר סיפור פעם על הבבא סאלי, הוא סיפר שפעם אחת הוא היה בסעודה, אף סיפר, הייתי בסעודה יחד איתו, והוא הושיב אותי לידו, ככה רם מספר, ובאו לחשו לי באוזן, אמרו לי, תקשיב, יש פה אחד, איש מרץ, בקהל, קוראים לו אלבז, תגיד לרב שיסלק אותו, זה לא מתאים, שבסעודה כל הקדושה יישב פה כזה איש תמה. אלבז מיני? היה אחד כזה. אלבז, ככה. השם שלו חשוב. בקיצור, והרב אומר, עשית את עצמי כי לא שומע. כשכל הצדיקים והקנאים הבינו שממני ישועה לא תבוא, אני כנראה יותר מדי ממלכתי, אז הם הלכו לבבא סאלי, התחילו ללחוש לו מיד, גם הוא לא, כנראה לא קלט מה קרה. אמרו, שני הרבנים האלה כנראה צריכים תשובה. ואז הרב מספר שבבא סאלי לקח בקבוק ערק, ואמר, מי ישקה אותנו? מי ימזוג לנו? מי ייתן לנו לשתות? מי פה בקהל? נזכר. ככה הוא מותח את האנשים, כל אחד אומר לעצמו, בואי נעשה תשובה עליה, רב יבחר בי וזה. הרב אומר, יש פה איזה אחד בשם אלבז. יש פה אחד אלבז. אלבז, יש אחד אלבז. לא, לא יכול להיות שהוא. אבל יש, הרב קורא לו, נו, בוא. האבא מספר, הוא התקרב, אומר הרב, בבא סאלי, משך אותו ככה שהתקרב, התכופף אליו, אומר, בני לבינו בדיוק, אני שומע כל מה שהוא אומר לו. הוא אומר, אתה יודע, המשפחה שלנו אבו חצירה, לפני שהייתה אבו חצירה, הייתה אלבז. רק בגלל הסיפור של המחצרת, קראו לזה אבו חצרה. אז אנחנו משפחה, אנחנו. כך תמזוג לכולם. אבו הלך, מזג לכולם, נתן לכולם. הרב סיפר, אבא סיפר, שבת אחרי זה, הלך עם תקית, שקית לבית כנסת, הרי הוא משפחה של הזה, של הצדיק. שבת אחרי זה, הלכו לבית כנסת, עם תלית. לא יודע אם כל החיים שאמר שבת מאותה שבת, אבל... בפן הציבורי, אתה חושב בפן הציבורי, פן הציבורי, זה לא חילול השם שרואים. אחי, אז מה עדיף? חילול השם הזה, או חילול השם שאתה תמליך מישהו שיפנה את אלון מורה. איזה חילול השם עדיף? אתה לא בטוח? לא, אתה בטוח או לא בטוח? בטוח, אבל. בטוח. אז מה זאת השאלה? זאת השאלה. מה? מה זה חנופה? חנופה? שאתה אומר לו, עשית בסדר. אתה אומר לו, תשמע, אני חושב שטעית, אף על פי כן אני בוחר בך. למה? כי אדם נדון, אחר הוא בו. אני עושה שיקול, מה שטוב לעם ישראל עכשיו. לא בוחר בך כי אני אוהב אותך, לא כי אני אוהב אותך. מה טוב עכשיו לעם ישראל? זה השיקול שאני חושב. ואני לא אבחר במישהו שאני מאוד אוהב אותו,
ואני אולי אפילו מאוד מזדהה עם דרכו, והוא לא יעשה טוב למען עם ישראל, כי הוא לא יעבור את אחוז החסימה או משהו אחר, לא, לא יבחר בו. אני בוחר מה שטוב לעם ישראל. מה אנחנו עושים לטווח הארוך בשביל ש... לטווח הארוך? אתם תהיו מנהיגים. אם אתם תשבו פה, תגידו, אנחנו נהיה... נהגי מסעיות, חקלאים, חשוב מאוד. עם ישראל נבנה מחקלאים. מאוד חשוב. תגידו, אנחנו לא נחתור להיות מנהיגים של עם ישראל, אז תמשיכו לדון בשביל האלה גם בעוד 50 שנה. הילדים שלכם יצטרכו לשבת פה ולהגיד, איך אני יכול לבחור בו? הרי הוא לא בדיוק מה שאני חושב. אבל אם אתם תעשו תיקון, אז יהיה תיקון. אם אתם תהיו אנשי חיל יראה אלוקים, תוקן העניין. אם התעצבנתם ממה שקרה, ובזכות זה, אנחנו הולכים לקחת את המושכות, היה שווה. אבל אם אתה תגיד, זה לא בדיוק מה שמתאים לי, אז אני שם פתק לבן, אני לא הולך להצביע, אני אצביע למישהו שאין לו סיכוי לעבור. זה פינוק. אין רשות דבר כזה לעשות. לכל אחד יש אחריות, הוא צריך להצביע באופן שייכים הוא לעם ישראל. לא יודע מה, אתה חושב שייכים הוא להצביע למרץ? תצביע למרץ. אחרי להצביע לליכוד? תצביע לליכוד. אחרי להצביע לליכוד, אין מרץ, שכחתי. אני מתנצל. פתק אמת? יש פתק משולב. אורלי אבקוסיס. עבודה מרץ. עבודה מרץ. אתה רוצה? תבחר. אתה רוצה כחול לבן? גם אפשר, אם אתה רוצה. אם אתה אם זה יהיה לך טוב, תביא. אבל אל תבוא תגיד, אני לא אבחר למי שלא מתאים לי. כי הוא לא בדיוק מה שאני חושב. עכשיו שרואים שהמפלגות שסיכוי שלא יעבור, יגידו את זה, כאילו ירדו מעץ? אני לא יודע, זה השיקול שלהם. ירדו מעץ, לא ירדו מעץ, לא יודע. לא נפקא מינה, זה לא הדיון עכשיו. הדיון שלנו עכשיו הוא דיון מה אנחנו צריכים לעשות. קודם כל להבין שמלכות מנהלים אותה בצורה אחרת, וגם הכללים שאתה הולך כלפיהם הם אחרים. אני לא חושב אני לא חושב שזה נכון שיהיה כללים כאלה שבהם, כמו שאמרתי קודם, לא מקיימים הסכמים. אני לא חושב שזה נכון. אני לא חושב שזה כללים שבהם אדם מפר את דברו. אני חושב שזה נכון. גם בפוליטיקה יש אנשים שהם שומרים על דברם, ושיש כללים אחרים. יש כללים, אני חושב שיש כללים אחרים. אני אומר לכם, אני ראיתי את זה כבר כמה פעמים. אני חושב שיש פוליטיקה אלוקית, יש מדרגות נכונות, אבל צריך להבין שמערכות פוליטיות הן מתנהלות בכללים אחרים, לא בכללים רגילים, זה כללים אחרים, זה כללים. זה לא שאין בזה כללים, יש בזה כללים. אז דיברנו קצת על הכללים שיש, ומי שהולך ללמוד דיני המלוכה, אנחנו ניתן לו שיעור בכללי המלוכה. אבל... כמו שזה נראה, זה נראה שגם הבחירות האלה וגם בחירות, לא צריכו להתקין בכלל. אני לא חושב שזה, השאלה שאתה אומר, שאתה נכונה, אתה אומר, לכאורה היו בחירות רביעיות. כן. יכול להיות. יכול להיות שלא משם, לא השאיפה כאילו לעבור להיות פוליטיקאים, אלא משהו מתוך העם, כאילו, משהו אחר. אבל בחיים אי אפשר להתנתק מהעובדה שהעולם בנוי באופן שיש מלכות. העולם בנוי באופן שיש מלוכה. חברה אנושית בנויה כך שיש מלך ויש עם, ויש שרים ויש סמנכלים ויש שחיתות. כך בנויה החברה. וכל העולם מאז בריאתו ועד היום הזה. אנרכיסטים שבאים ואומרים, נעשה חברה בלי מלכות. כמו אתה אומר, תעשה חברה בלי לנשום, תעשה חברה בלי לראות, תעשה חברה בלי לבבות. זה לא עובד. חברה אנושית בנויה על מלך ועם. ברור, חד וחלק, כל מי שניסה להמציא את הגלגל המיוצאו באחרת, לא עלה בידו. זו העובדה. עכשיו, במציאות הזאת שיש מלך, אתה אומר, אז עדיף שהמלכות תהיה כמה שיותר בקדושה. זאת תהיה מלכות שהיא מנותקת מקדושה. והוא חשב, אני חושב שהמלכות בישראל צומחת ועולה ויותר ויותר חיובי מאשר היה בעבר. וזו ברכה גדולה.
אם אתה משווה אותנו למה שהיה בימי הרוסים והערבים והטורקים והבריטים ו... קום המדינה, היום הרבה יותר טוב. הבנתם איזה פתר עושים בקלפי? לא, זה המטרה לא שתדעו, זה כיפור... טוב, בסדר. לא, המטרה היא לא שתדעו איזה פתר עושים בקלפי, המטרה היא שתבינו את הכלל איך מנהלים מלוכה. להבין שיש פה כללים אחרים. וזה מביא אותנו חזרה למלכים, פרק ב', להבין שאתה לא יכול לנהל מלוכה בדבר שנראה יפה. אתה צריך לנהל מלוכה בדבר שהוא עושה טוב לעם ישראל. טוב, זה לא שזה טוב ולא צודק, בדיוק עושה את זה משפט הצדקה לכל עמו. זה לא טוב שלא צודק, זה לא סתם לקחת מישהו, הרגת אותו כי כמו שהיו עושה מלכי קדמונים, אדם עולה למלוכה, עולה את כל האחים שלו, למה? הם הכי אלה ש... אה? שלא יאיימו עליו. לא, זה... לא על זה מדברים, כן? הם פה אנשים שבאמת היו חייבים איתה. וגם הם, זה לא עשה את זה בקלות, כן? לא מדובר סתם לרצוח אנשים, כיוון ש... זה לא. אבל בהחלט, כן, יש מיני מלוכה. יהי רצון שנזכה למלכות בדוד ובמהרה בימינו אמן.